שלום רב לכם צופי ערוץ 20, אתם שוב איתנו בתוכנית האימות ואנחנו מהפארק הלאומי ברמת גן. היום אנחנו נעסוק במספר נושאים מאוד מעניינים, התוכנית הזאת הולכת להיות מאוד מאוד פוליטית. האם ההפגנות בצל הקורונה, אנחנו צריכים לאסור אותם או להגביל אותם בעקבות התחלואה שהולכת וגוברת? אנחנו נבדוק האם ההשקפה של העם באמת מיוצגת בהפגנות שאנחנו רואים להדחת נתניהו. ולסיום אנחנו נעסוק בסוגיה מדוע צריך ללכת לבחירות. אנחנו נביא שני קצוות שונים ואנחנו מבטיחים שיהיה מעניין כמו תמיד. אז בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום, נתחיל איתך רן. מה שלומך? בסדר, תמיד שמח להיות בערוץ החמים והנעים הזה. אני תמיד שמח לארח אותך, בוא ספר מעט לצופים שאני בספק אם יש כאלה שלא מכירים על פועלך בימים אלה. פעיל חברתי, כרגע אני מתמקד בהדיפת ניסיון ההפיכה השלטונית האלים שמתבצע, ואני חושב שכל מי שאוזניים ועיניים בראשו רואה מדי יום איך מישהו אמר לי הרגש מתפרץ, אני אומר לא, הפרונקל מתפוצץ. אז אנחנו כרגע בולמים את הנדסת התודעה שכלי התקשורת הם מגויסים שמסתירים מהציבור מה קורה בחדרי חדרים. ומבחינת הנושא שלנו, האימות שלנו, האם צריך להגביל או לאסור הפגנות בצל הקורונה? רק תגיד לי אם אתה מגובש בדעתך. ודאי שצריך להגביל. לא, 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 אני לא רוצה לשמוע את זה, אני רוצה שהצופים ישמעו את זה. ברצון. דקה אחת אני חוזר אליך. מה שלומך רונן? בסדר גמור. קודם כל אני שמח לארח אותך, רונן פייגנבוים, אם אתה... בוא ספר מעט לצופים שאני מניח שגם רבים מכירים אותך. טוב, ומה שהם לא יודעים, היום אני מנכ"ל ג' תקשורת, ערוץ אינטרנטי אונליין של אשדוד, קליק טיווי. איזה תכנים אתם משדרים שם, מעבירים שם? ספורט, פוליטיקה. אם אתה לא תעביר ספורט, אני לא יודע מי יעביר ספורט, כן. ספורט, פוליטיקה, הרבה דברים. לצופים שלא יודעים כמובן, אתה בן של שיה פיינגנבוים, אתה היית בגולדסטאר, היית באח הגדול, מכירים אותך לא מעט, אז אני מאוד שמח באמת. מכירים אותי גם כאחד שאומר את מה שיש לי, לא מתבייש. בשביל זה אתה הגעת אלינו. אז על פי חוקי הפורמט, מה שאנחנו עושים בהתחלה, אנחנו נותנים לכל אחד מהצדדים 90 שניות להציג את עמדתו. הנושא שלנו, האם צריך להגביל או לאסור את ההפגנות בצל הקורונה? אז יש לך 90 שניות, זמן מסך שלך, זו המצלמה, בבקשה. טוב, כמובן מי ששמע אותי לאחרונה, אז דעתי, אני חושב שצריך לתת להפגנות להמשיך. ההפגנות האלה בסך הכל מייצגות את העם האמיתי, את אלה שיכולים לבחור ליכוד, יכולים לבחור כחול לבן וכל מפלגה אחרת, אנשים שכואב להם, שאין להם מה לאכול בבית, אנשים שבוכים. אני לא חושב שסיבה של הקורונה, שזה של אנשים שגונבי דעת, הולכים ואומרים שבגלל הקורונה צריך לעצור את ההפגנות. אותם הפגנות שעד היום לא שמענו שהדביקו או קרה שם משהו מיוחד. ההפגנות האלה צריכות להמשיך גם אם אתה מסתכל על אותם פוליטיקאים שתומכים בזה, לעצור את ההפגנות. אנשים כמו מיקי זוהר שהולכים לחתונה ולא שמים מסכה. מירי רגב שרוצה לעשות פתיחת כביש, אירוע, היא מזמינה את מי שבא לה והיא חוגגת שמה. סגן שר החינוך שבו זמנית עוצר חלק מהבתי ספר והוא עצמו הולך לחתונה ולא שם מסכה על הפנים. אז אני חושב שהאנשים האלה, שאני מבין מאיפה זה בא להם, הם פשוט משרתים אדם אחד, אדם שקוראים לו ביבי. ישנם אנשים שמעריצים אותו, שקוראים לו מלך. אני בא מאותם האנשים שבחרו את ביבי המון שנים. אני במפלגת הליכוד התפקדתי. אני חושב שאני העם האמיתי. תודה רבה רבה. אני מבין שבאמת לא קל לסכם את כל הדברים של המסר הראשוני ב-90 שניות, אבל אנחנו מבטיחים לצופים בבית שאנחנו ניתן זמן שוויוני. אז בהמשך אנחנו נוכל להיכנס יותר לפרטים. אתה אומר, לא הוכח שבהפגנות יש הדבקה כמו שמדברים עליה, זה בעצם צעדים פוליטיים מצד אנשים מאוד מסוימים שרוצים למנוע את ההפגנות, וזכות המחאה היא גוברת מעל הכל, אני מבין נכון. מיד נחזור אליך. לפני זה אני חייב משהו שהצגת את רונן, ויאמר לזכותו, הוא לא רק הבן של שיה, הוא גם כדורגלן, מוערך בזכות עצמו. אז כדאי לדעת שהבן אדם קנה את תהילתו על מגרשי הכדורגל, לא שיש כדורגל בארץ, אבל גם בזכות עצמו. אז קודם כל, אני פחות רוצה שיהיה כאן מחמאות, אני רוצה שיהיה כאן יותר עימות. 90 שניות, האם אנחנו צריכים להגביל או לאסור את ההפגנות בצל הקורונה? בבקשה.
אוקיי, ראשית, הגילוי הנאות מחייב לומר שאני נגד אותם הפגנות, לא רק בגלל הקורונה, מדובר בהתפרעויות אלימות, מכים בהם שוטרים, עושים שפטים ועוברים ושווים, מבזים ערכי תרבות לאום ומורשת, מתערטלים, משתרללים. גם אמרתי כבר שכל הנושא של אלימות מינית, אונס, הטרדות מיניות, הוא תוצאה של מה שרואים שם במדגרת הקורונה הרבתי. ולנושא לשמו התכנסנו היום, בבואנו לבדוק את הסוגיה, עלינו להתייחס לשני ארגומנטים, שני מרכיבים. אחד, העובדות, ואני מגובה בראיות עובדות מוצקות שמראות שהמקום אכן הוא מדגרת קורונה. דבר נוסף, השכל וההיגיון הבריא. לגבי העובדות שאני מיד ארחיב, אתם חייבים להבין, אני מאשים את השמאל לא רק בהפצת הקורונה, אני מאשים אותו בהפצה מכוונת של הקורונה, ואני הוכיח שחלק מהאנרכיה שהם זורעים, ויש כאן עדויות מתוך אותם התארגוניות, מתוך אותם סוכנים, הם ליצור כאן כאוס ולהאשים את נתניהו. אני אראה שלא זו בלבד שהמקום הוא מדגרת קורונה, אלא במזיד, במודע, השמאל רוצה להציף את הארץ בקורונה, ואני מזכיר לכם, לוחמה ביולוגית 2001 אחרי אסון התאומים, שארגוני טרור הפיצו את האנטרקס. אני מאשים את השמאל בהפצה מכוונת של מגפת הקורונה, ואני אסתמך על עדויות של סוכני השמאל עצמם. אוקיי, תודה רבה, הדברים ברורים. אתה אומר בדיוק הפוך ממה שרונן אומר. לא רק שאתה אומר שאין הדבקות, אתה אומר שזו בעצם מתגרת מכוונות, הדבקה מכוונות. מכוונת. אוקיי, אנחנו מיד ניגע בזה. אני רק רוצה לשאול את רונן... אלה האנשים שדיברנו עליהם. אלה האנשים שהולכים אחרי אדם אחד, ולא אחרי מפלגה, ולא אחרי שום דבר אחר. השאלה היא אחרת אבל, רונן. אחד, אני עכשיו מנסה לנקות את הצדדים הפוליטיים עד כמה שאנחנו יכולים, ולהסתכל עכשיו על כמות של 10,000 איש בהפגנה, כמו שאנחנו ראינו, לא מעט ללא שמירת מרווחים וללא עטיית מסכות. אתה באמת חושב שאי אפשר להידבק ככה? מה החסינות הזו? מאיפה היא נובעת? תקשיב, כל מה שהממשלה שלנו נותנת לעם להבין מהקורונה הוא הרי מוטעה. אוקיי, מי שנפגע בקורונה זה האנשים, אתה יודע, מבוגרים. כל העניין סביב הקורונה פעלנו בו לא נכון. זה כישלון של האדם. השאלה אם אנחנו צריכים להמשיך לפעול לא נכון. לפעול נכון זה לדעת איך אנחנו שומרים על זקני העם ולתת לכל השאר לחיות ולעשות. אתה יודע שלהפגנות מגיעים אנשים מבוגרים גם. אני חושב שהדבר הזה הוא פוליטי בלבד. אין לנו שום... לא יצא גם שום דבר בעיתונות שמישהו נדבק שם והדביק אחרים. זה הכל רק מגמה של אותם אנשים שמעריצים את המלך. אני מאוד אשמח שרן יענה לך. אני רק אזכיר לכם הצופים בבית, אתם יכולים להצביע, להשפיע או דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר, ואת התוצאות אתם רואים על גבי המסך. מספר דקות ואני אחזור. אוקיי, אז עוד ודיברת אני אתחיל. דיברתי על עובדות ועל השכל הבריא. יצרה איתי קשר אימא של שוטרת שנדבקה בבלפור מול מעון ראש הממשלה בקורונה. וזעקה, היא אומרת, מסתירים את העובדות, יש שם הדבקה המונית. פניתי לקצין אג"ם של מחוז ירושלים, והוא נאלץ להודות שעד היום נדבקו 30 שוטרים בהתפרעויות האלימות של השמאל החתרני. והנה אתמול, שימו לב, אני מראה, אני לא ממציא את זה, אתה יכול להגיד שאני ממציא. 130 שוטרים נדבקו בקורונה במהלך ההפגנות בימים האחרונים. רבותיי, עם עובדות... 130 שוטרים, 130 שוטרים נדבקו בהפגנות, כאשר אף מפגין לא נדבק בקורונה בהפגנות. אז עכשיו אני גם אסביר, אוקיי, עכשיו אני גם אסביר מדוע אין לנו נתונים על מפגינים שנדבקו או דבקו. אני מחזיק כאן תכתובת מקבוצות וואטסאפ, שיש לנו כמובן גישה אליהם. ושימו לב מה כתוב שם. מודים שהיו באוטובוסים, אני אעביר לך את זה אחרי זה, מודים שהיו באוטובוסים אנשים שחלו בקורונה, והם מקבלים הוראה להסתיר את זה. מפגיני השמאל החתרני מצווים לסגור את מכשירי... אני לא אתן לך, אני לא אתן לך לדבר על המפגינים כשמאל וימין. אני לא אתן לך לעשות את זה. אני יודע שאתה אוהב לעשות את זה. אני לא אתן לך לעשות את זה. לא כל בן אדם שיוצא להפגין, לא כל בן אדם שיוצא להפגין הוא שמאלן, ולא כל בן אדם שלא רוצה את ביבי בשלטון הוא שמאלן, או שהוא שונא את ביבי. זה לא קר. יש אנשים שרוצים לעשות את החילוף הזה, רוצים לצאת לדרך חדשה. לא יקרה כלום עם ביבי נתניהו. ביבי נתניהו ירים ידיים, יפנה את מקומו, ואז אולי נפנה את ההפגנות. תקשיב טוב. יש לי כאן תכתובות מקבוצות וואטסאפ מצילים את המדינה.
לנו יש אינטרס מובהק להעצים את הקורונה לממדים של מגפה. המטרה היחידה של ההפגנות הם להפיל את נתניהו, וגם ידידי אמר את זה, אין בעיה, זה לא שחיתות ולא כלום. אם אותם מפגינים היו נלחמים נגד השחיתות, הם היו עומדים עכשיו מול הבית של שי ניצן, הם היו עומדים מול הבית של מנדלבליט. איפה אליעד שרגא, האביר הגדול של התנועה לחירותות השרטון? שמעתם ממנו משהו בשבוע האחרון, מאז שהתפוצצה הפרשה של ניצן? זה הכל, הכל, אתה נלחם רק עבור אדם אחד. עכשיו, עבור אדם אחד. אתם אנשים שנלחמים עבור אדם אחד. אבל אתה לא מתייחס לנושא. הנושא הוא האם ההפגנות מפיצות קורונה. אבל זה הנושא, הנושא רן, שאנחנו יודעים שאתה יש לך אינטרס, אתה הולך אחרי אדם אחד, אתה מעריץ אותו, הוא מלך בשבילך. כל אדם אחר שסביבו, נשיא המדינה, אתה לבד אמרת לפני מספר ימים בתקשורת, שאתה לא מכיר בו, שאתה קורא לו ברנש. למה אתה קורא לו ברנש? מאיזה סיבה? הרי אותו אדם היה אצלך בבית, אתה, אצלך בימין, הוא היה, הרצת אותו. פתאום אתה קורא לו ברנש, אתה לא מסוגל להגיד נשיא המדינה. אני חושב שהטקטיקה שרונן נוהג בה, ולדעתי לא בשום שכל, היא מוכיחה את אמיתות הנושא. הרי מה רונן עושה? הוא מסיט את הוויכוח. התכנסנו לדון, האם יש להפסיק את ההתפרעויות האלימות של השמאל החתרני, ואני מתעקש על השמאל החתרני, בגלל בעיית הקורונה. אנחנו הגענו לכאן, הגענו לכאן רק להגיד אם ההפגנות צריך להמשיך אותם או לא. לא. זה מה שאנחנו אמרנו. תעדכנו אותו. נושא שהתכנסנו כאן, האם יש להפסיק את ההפגנות בגלל מחלת הקורונה. נכון, הפגנות. עכשיו, מה קורה? רונן מסית את זה על מלך ועל הערצה עיוורת. אני אומר דבר מאוד פשוט. עכשיו תרשה לי לפנות אל השכל הישר. יש לי כאן עדויות. דרך אגב, פרופסור לס, אותו אחד שטוען שאין קורונה, שימו לב, תמונה שהתפרסמה... הוא לא אמר שאין קורונה. הוא אמר שזה... הוא לא אמר, הוא אתמול... הוא נמצא בהפגנות, ושימו לב, הוא עם השיחה. אתמול אני ריאנתי את פרופסור לס, הוא לא טוען שאין קורונה, הוא טוען שהמחלה הזאת היא מחלה שצריך לתת ולהתמודד איתה, לכולם לצאת החוצה ולחיות. לנקודה השנייה, והיא ההיגיון השאר. תראו, אתם זוכרים שבתקופת הקורונה היה מושג שידדו לנו, וזה נקרא משפחה גרעינית, אתם זוכרים? מה אמרו? אמרו שהמשפחה הגרעינית, יעני אבא, אמא, ילדים והסבתא הסקנה ששוכבת על הקורסה בכניסה לבית, הם יכולים להיות ביחד כי הם לא מדביקים, כי הם כולם ביחד. מה קורה בהפגנות השמאל? שימו לב, מגיעים אנשים מכל קצוות הארץ, זאת אומרת, מביאים איתם את החיידקים, וגם חוזרים, זאת אומרת, גם מפיצים, וזה השכל הישר. אנחנו רואים בהפגנות, ואני אשאל אותך, שומרים על מרחק של 2 מטר? ודאי שלא. אנחנו רואים שבריבוע של 2 מטר מרובע, גם, שנייה, אני מסיים, גם שרים של הליכוד שהולכים למקומות ואירועים לא שומרים 2 מטר, ולא שמים מסכה. זה בדיוק עוד, זה גניבה דעת מה שאתה אומר. אנחנו רואים שבריבוע של 2 מטר מרובע, שהיה אמור להיות שמירת מרחק, יש מתגודדים 10 מפגינים. אנחנו רואים, לא רק שהם בלי מסכות, הם צורכים עם הבל פיהם. אני חושב שהקורונה זה הדבר הכי פחות נורא בהבל הצוכן הזה על השוטרים. כלומר, אני מניתי שני דברים. אחד, עובדות, איתם אי אפשר להתווכח. יש כאן עובדות ששוטרים נדבקו, יש כאן עובדות, לא, אני עכשיו חייב להעיר את הנקודה. יש כאן עובדות אצלך, שבכוונה העובדות אצלך, יש עובדות מזימה שלא יצאו החוצה. להעצים את מגפת הקורונה. עובדות שרק השני, אצלך, רק האם, אתה מסוגל להביא עובדות שלא אגב, קיימות. אני אראה לך עוד משהו. לא ראיתי, לא ראיתי באף מקום את העובדות האלה מפורסמות. לא ראיתי שמפגינים נדבקו, לא, זה העובדות שלך. הלאה, אני דבר, יודע שאתה אוהב לבוא ולספר סיפורים. עוד משהו, שימו לב לעומק ההשחטה. אותו שמאל חתרני מאשים במוטיבים אנטישמיים את החרדים שהם מפיצים מחלות. אבל אם תלכו ותראו את ההשתרללות, את חוסר האחריות, והם מאשימים ציבור יקר, שבגלל זה היום מרביצים לו מכות באומן, בגלל זה היום לא נתנו לעלות לאוטובוס. ראית את הסרטון? היום חרדים מבני ברק לא נתנו להם לעלות לאוטובוס, בגלל השמאל החתרני שמוציא את דיבתם, ואני אומר לך, גבלס היה גאה בכם. בבקשה. חברים, אני רואה שבאמת הדיון הזה מאוד מאוד סוער, אני רוצה להפוך אותו, אז אני רוצה להפוך אותו למעט יותר סוער, ממש דקה שתיים שנשארו לנו. אני אשאל אותך, רונן, אנחנו רואים עכשיו את זכות המחאה, שכמובן שאני מניח שכל אזרח שהוא דמוקרט בעד זכות המחאה. מצד שני, אנחנו בתקופת הקורונה, ואנחנו אפילו הגבלנו את זכות התפילה בהרבה מאוד מקומות, שאני לא חושב שמישהו יכול לחלוק על זכות התפילה. מדוע זכות ההפגנה מותרת בזמן שזכות התפילה נאסרת? כי יש אנשים שאין להם מה לאכול היום. ואתה יודע, המקום היחידי שהם יכולים להגיד ולצעוק את הדברים שלהם זה בהפגנות. אבל זה סכנה בריאותית, כמו שמציינים. תקשיב, הסכנה הזאת שעכשיו אנחנו מספרים עליה,
ובגללה רוצים לסגור את ההפגנות האלה. אני רואה, כמו שאמרתי, שרים שהולכים למקומות. אם אותם אנשים, אזרחים, רואים שרים הולכים לחתונה מתוך הממשלה, איך הם יכולים להגיד שהקורונה זה הבעיה של ההפגנות? אני ממש אשמח לענות, פשוט הוא מסמן לי כאן שאנחנו ממש חייבים להתקדם. אני מציע לשרים, לאותם שרים, שיבואו ישימו את המשכורת שלהם, יחזירו את הרכבים ויחיו כמו אותם אזרחים ששבעה חודשים אין להם פרנסה. אני מאחל שבאמת קודם כל השרים, וחברי הכנסת ישמשו דוגמה אישית, זה אני באמת מסכים איתך. מעבר לזה אני רוצה לתת ממש 30 שניות זמן סיכום לכל אחד מכם, מסר שהוא רוצה להעביר לצופים בבית. נתחיל איתך רונן, זו המצלמה שלך, בבקשה. אז כמו שאמרתי והתחלתי וקטעת אותי, אז אני, המסר שלי הוא כזה, בוא נראה את כל החברי כנסת וסגני שרים ושרים בלי תיק, שיבואו, יפקידו את המשכורת שלהם, יחזירו את הרכבים שלהם, ויחיו כמו אותם אנשים שבאים להפגין ששבעה חודשים אין אוכל לילדים שלהם. כשהם יעשו את הדבר הזה, אני מבטיח לכולם שאותם שרים שהיום בממשלה יגיעו גם להפגנות. תודה. תודה רבה לך רונן, הדברים באמת ברורים. אני עובר אליך רן, 30 שניות, מסר סיכום לצופים בבית, בבקשה. מדובר במדגרת קורונה שמסכנת את חיי כולנו, והדבר הנורא שזה לא רק במודע ובמוצר, אלא במזיד. השמאל, ויש לי כאן את ההוכחות, פועל כדי להפיל את נתניהו, להפיץ את הקורונה בצורה כזאת שאנשים יצאו והתקוממו. עכשיו אני אומר לכם משהו. אם אתם מבינים את חומרת המצב, תעזרו לי לפעול. צריך מיד להכריז על מצב של חירום, מצב של חירום. צריך לעצור את ראשי ההתארגנות וצריך לפזר בכל האמצעים את ההפגנות. תודה רבה לך רן, הזמן שלנו קצוב. אני רוצה להודות לשניכם רבותיי שטרחתם והגעתם אלינו לתוכנית. אני רוצה להודות לכם הצופים הבאים שהייתם איתנו באייטם הזה, באימות הזה, אבל יש לנו אימות נוסף מעניין בהמשך אחרי הפרסומות. האם ההפגנות שאנחנו רואים נגד ראש הממשלה משקפות את רצון העם? אנחנו מיד נשוב. תודה רבה לכם שחזרתם אלינו מן הפרסומות, ואנחנו באימות השני להיום. האם ההפגנות שאנחנו רואים נגד ראש הממשלה אכן משקפות את רצון העם? בואו נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו. מה שלומך, יערה? בסדר גמור, תודה. בואי ספרי מעט ככה לצופים על עצמך, על פועלך. שמי יערה, בת 48, חיה בתל מונד. אני לשעבר עורכת אקטואליה באתר סלונה. אתר מגזין תוכן נשים, לנשים, נכון, נכון, אתר תוכן ופלטפורמה בלוגים לנשים, שלצערי הקורונה חיסלה, ובהווה גם כן פעילה אקטיביסטית, גם פמיניסטית, גם פוליטית. אז רגע דל אין לך, אין רגע דל, אין רגע דל, כן. מבחינת הנושא שלנו, אם ההפגנות משקפות את רצון העם, את מגובשת בעמדתך? כן, מגובשת בעמדתי. אני מיד אחזור אלייך. יעקב עידר, מה שלומך? שלום, מה שלומך? אצלי ברוך השם, בוא ספר מעט לצופים הבית ככה על פועלך. אני יושב ראש סיעת הליכוד, במועצת העיר בני ברק. זהו. מה אתה עושה גם עם אלה מעבר לזה של... המון עבודה, בבני ברק יש המון צורכי הציבור, באמת הם עמוסים, עמוסים, עמוסים בגלל המצב, והעיר במצב לא טוב. אתה יכול לתת לי משהו מסוים שאתם שמים עליו דגש ממש בימים אלה? להוריד את התחלואה. זה הדבר הכי חשוב שבני ברק זקוקה לו, וכמובן הכלכלה, כי המצב בעיר קטסטרופלי, ממש קטסטרופלי. אז קודם כל, ליבי, ואני מאמין שהלב של כל הצופים שלנו עם אחינו החרדים ואחיותינו החרדים, כי אנחנו באותה סירה בדיוק. נכון. מבחינת הנושא שלנו, האם ההפגנות משקפות את רצון העם? אתה מגובש בעמדתך? לגמרי. מצוין. אז אנחנו נתחיל איתך רק לפני כן, אני אזכיר לכם הצופים בבית, יש אפשרות להצביע דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר ולבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. את התוצאות אתם רואים על גבי המסך. אז לפי החוקים שלנו, אנחנו נותנים 90 שניות זמן מסך נקי להביע את הצופים, את העמדה שלך כלפי הצופים בבית, ללא הפרעה של הצד השני. אז נתחיל איתך יעקב, יש לך 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. אני רוצה לומר לצופים, תראו, אני מגיע מבני ברק. בני ברק חווה חוויה מאוד מאוד קשה עכשיו. אני חושב שאחד מהדברים שאשמים במצב ובאובדן הציבורי זה ההפגנות המופרכות והזויות האלה בבלפור. כשבן אדם בבני ברק רואה את הכמות המטורפת של האנשים שמסתובבים וצפופים וצועדים ביתר של בגץ ושל גנץ ושל כל העולם,
מאוד קשה להסביר למה הוא לא יכול ללכת להתפלל עם 20 אנשים מתחת לבית. אני חושב שזו האשמה היחידה שיש למפגן הזה, מלבד העובדה שהמפגן הזה לא מביא תועלת. יש בחירות במדינת ישראל. אני מגיע מעולם שאין בו תמיד דמוקרטיה בעולם החרדי, ואני נמצא במפלגה דמוקרטית, ואני חושב שהדרך היחידה להשפיע היא אך ורק דמוקרטיה. אין שום דרך אחרת שאפשר להשביע בה, וההפגנות האלה עושות בדיוק ההפך. ההפך מדמוקרטיה, הן דורשות הפלת השלטון ולא באמצעים דמוקרטיים. אז הדברים האלה באמת ברורים. אתה אומר, ההפגנות האלה ממש לא דמוקרטיות, כשאני בעצם, כלומר, אתה עצמך, אדם דמוקרט שתומך בכל החלטה שתהיה, שהיא תתקבל באופן דמוקרטי. לגמרי, ההפגנות הן דמוקרטיות, מותר לעשות הפגנות. השאלה היא מייצגות לדעתך את רצון העם, רוב העם. לא, היו בחירות שלוש פעמים, והן לא מייצגות את רצון העם. זה בסדר להפגין, אבל הדרישה שלהם היא לא לבחירות. היא לא לשום דבר, לשום הליך דמוקרטי, אלא להפלת ראשו של ראש הימין. אני בחרתי בו, אני הבאתי אלפי אנשים להצביע לו. אני רוצה שהדרך היחידה שיוכלו להוריד אותו, אם יורידו אותו, אך ורק בקלפי. שום דרך אחרת לא. מאוד מסקרן אותי לשמוע מה יערה חושבת על זה. אני מניח שגם אותך, אז יערה, 90 שניות להציג את עמדתך לצופים בבית, בבקשה. בסדר גמור. נתחיל בזה שזכות ההפגנה היא זכות יסוד בדמוקרטיה. היא אחד מהכלים שיש לאזרחים להביע את עמדתם. בחירות זה אחד מהם לא פחות חשוב, אבל אי אפשר לקחת מאזרחים את הזכות שלהם להביע את עמדתם ולהביע את זה באמצעות דרכי הפגנה. אז להגיד שההפגנה אינה דמוקרטיה, בעיניי זה מופרך. לעניין הדבר, הנקודה הראשונה שאמרת, שאני כן רוצה להתייחס אליה, יש הרבה בלבול סביב כל ההנחיות של הקורונה. וכן, זה בהחלט מבלבל שמאפשרים התקהלויות במצבים מסוימים ולא באחרים. אני חושבת שלמשל עניין התפילות בחוץ, בעיניי המגבלה היא מגבלה מוגזמת. אנשים לא עומדים ומתחבקים בתפילות, הם עומדים כל אחד עם הספר שלו, עם הסידור שלו ועם התפילה שלו. אם זה היה תלוי בי, אני הייתי פותחת את זה הרבה יותר, בטח בחוץ. אנחנו יודעים שבהפגנות אין אלמנט, בפועל אין אלמנט של הדבקה, אנחנו לא רואים שיש נתונים של הדבקה בהפגנות, ולכן בהיבט הזה אני לא חושבת שזו בעיה. צריך כמובן לבחון בכל מצב כמה נדבקים. לעניין רצון העם, היו שלושה סביבי בחירות, בשניים מהם נתניהו לא הצליח להרכיב ממשלה. בסביב הבחירות השלישי, הגוש של נתניהו קיבל את מיעוט המנדטים, 58 לעומת 62 של הגוש שמתנגד לנתניהו. הוא הצליח בסופו של דבר להרכיב ממשלה רק בגלל שבני גנץ בגד בציבור הבוחרים, בגד בי, באופן אישי שהצבעתי לו והבאתי לו קולות כראש מטה באזור שלי. ועל כן הצליחו להרכיב ממשלה, מה שנקרא במרמה. אני חייב לקרוא, כיוון שהצופים רואים את הזמזם, את הבאזר, עברית, אנגלית, איך שירצו יקראו לו, ואנחנו חייבים להיות שווים, אז אנחנו מיד ניכנס לתוך פרטי האימות. מה שכן אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. ראינו בהתחלה שבהפגנות עצמן היו את העצמאים שהצטרפו, והיו את האומנים שהצטרפו, והיו באמת גופים שזעקו על פרנסתם, על הכלכלה שלהם. נכון. ועם זאת אנחנו ראינו שאחרי ששר האוצר ישראל כץ הגיע להסכמים רבים יחד עם העצמאים ויחד עם האומנים ויחד עם גופים נוספים, ראינו שהם כבר לא מגיעים להפגנות, והאופי, לפחות לפי מה שאנחנו רואים של ההפגנות, הפך להיות מאוד מאוד פוליטי. אז אני לא חושבת שזה מדויק. אני רואה, אני מגיעה כל מוצאי שבת לבלפור בשבועות האחרונים, לפחות בשישה שבועות האחרונים. אני רואה שם ציבור מאוד מאוד מגוון. אני רואה שם אנשים שבאים כי הם עצמאים, ואני רואה שם אנשים שבאים כי הם אומנים. אני רואה שם אנשים שבאים כי הם סטודנטים שאין להם אפשרות להתחיל עכשיו שוב שנת לימודים. אני רואה שם את הברסלבים, אני רואה שם מאוכזבי ליכוד, אני רואה שם אנשים מהימין ומהשמאל. רואים אנשים צדק ליד, חוצות של שגברה, רואים שם המון, המון, רואים שם מגוון מאוד מאוד רחב. הדבר האחד שמאחד שם את כולם, זה שהם חושבים שנתניהו כרגע עושה נזק, והוא צריך ללכת הביתה, שהוא לא מנהיג את המדינה הזאת כפי שהוא צריך. אז מדוע לא באמת, כמו בהפגנות שאנחנו זוכרים, הגדולות שהיו, מדוע לא מתגייס רוב הציבור ומצטרף להפגנה? כי אנחנו רואים שזה נשאר באותו סטטוס. לא, קודם כל ההפגנות מתקיימות שבוע אחרי שבוע. במספרים משתנים, אבל יש עקביות, יש 300 גשרים ברחבי הארץ בכל שבת. מגיעים לבלפור עשרות אלפי אנשים בכל שבת, יש שם גם בימים אחרים פעילויות שונות.
אנחנו צריכים לזכור, קודם כל, שיש כמובן מגבלות, בכל זאת אנשים שחושבים, אמא שלי הייתה שמחה מאוד לבוא להפגין, היא בת 72, היא חוששת, ואני מבינה אותה, הכל בסדר. כן, אבל יש הרבה אנשים שחוששים כי הם בקבוצות סיכון, שלא רוצים לצאת, כל מיני סיבות, אבל אנשים שמזדהים עם המסר, אתה לא יכול להגיד רק מי שמגיע להפגנה מזדהה עם המסר, זה הרבה יותר רחב מזה. אז אני אשמח שאנחנו ניכנס מה שנקרא לתוך האימות, ואני בטוח שגם יעקב ישמח להגיב לך. לכם אני מזכיר, עדיין יש באפשרותכם להצביע או דרך האפליקציה של ערוץ 20, או דרך האתר. אני אעזוב את הפריים למספר דקות, רק בלי מכות. מכות לא יהיו, אבל אני רוצה להתייחס דווקא למילה בגידה שאמרת. אני חושב שזו מילה מזעזעת, אוקיי? כשאמרו אותה על רבין בהפגנות הימין בערב אוסלו, הייתי אז ילד, היה המדינה רעשה, בעיקר השמאל רעש, ודיבר על הסתה, הסתה. היום לחנות את גן, שאני לא תומך בו, וחושב שגם היום שהוא אסור שהוא יהיה ראש ממשלה, לקרוא לו בוגד, זו, אני חושב, מילה שאסור שתאמר, ואני חושב שלא צריכה להאמר. אז אני אחדד, הוא שיקר לבוחריו, והוא בגד בהבטחות שהוא נתן. הוא גם הבטיח לא ללכת עם המפלגות הערביות, ופה אני לא שומע את המילה בגידה. לכן אני אומר שוב, וזה מחבר ישר להפגנות, ההפגנות האלה, הכותרת שלהם היא אחת, רק לא ביבי. שום כותרת אחרת, לא שחיתות, לא מאבק בקורונה, לא טיפול בקורונה, שום דבר אחר הוא, רק לא ביבי. תגידו את האמת, אתם לא רוצים את ביבי, זה זכותכם. יש דרך לעשות את זה דרך הקלפי, עשינו את זה פעם אחר פעם אחר פעם, אתם סופרים בחצי מספרים. המציאות הוא ראש הממשלה, צריכים לקבל, זה הכללים הפוליטיים. אם אתם רוצים לשנות את הכללים הפוליטיים ועל ידי מערכת המשפט להוריד אותו, תגידו את זה בכל, הציבור ישפוט האם פקידים צריכים להוריד ראש ממשלה או שהציבור. עדיין, הבחירות. הן זכותו של העם בדמוקרטיה ללכת ולהפגין, סליחה, ההפגנות, הן חלק, זכות יסוד בדמוקרטיה, כמו שיש לנו זכות יסוד ללכת להצביע, יש לנו זכות יסוד ללכת להפגין. כל עוד לא משנים את הדמוקרטיה, אלה כללי המשחק, ולכן אי אפשר לקרוא למחאה אנטי-דמוקרטית. מחאה היא במהותה דמוקרטיה, נקודה. אני לא קראתי למחאה אנטי-דמוקרטית, קראתי למטרות של המחאה. אני לא חושב שאסור לכם להפגין, מותר לכם להפגין. אנחנו אומרים שאנחנו חושבים שמי שמזיק הוא ראש הממשלה, והוא צריך ללכת הביתה. זו הסיבה שהציבור לא איתכם, הציבור לא איתכם, הציבור לא מבין אתכם. אתם תראו את זה בקלפי, אתם תראו את זה בקלפי, הוא לא איתכם כי הוא מבין. כשנגיע לקלפיות המטרות נראה, של ההפגנה הזאת. אנחנו רואים שיותר ויותר אנשים מצטרפים, יותר ויותר אנשים מביעים הזדהות עם המחאה. בסוף המבחן כמובן הוא לא בסקרים והוא לא ברחובות, המבחן הוא בקלפי ואנחנו נראה. זה השאלה, את רוצה בחירות? את רוצה שיתקיים בחירות עכשיו? אני חושבת שבחירות הם הליך שיש לו הרבה, בוודאי עכשיו בתקופה של קורונה יש פה בעיה. אז מה את רוצה שיקרה? בסופו של דבר אני חושבת ש... אנחנו נאלץ להגיע למערכת בחירות, זה לא עניין של רצון. מה הדרישות של המפגנים שלכם? מה אתם רוצים שיקרה? בחירות לא, אז מה כן? אנחנו, תראה, נתניהו עכשיו עומד למשפט. יש הרבה דברים שקורים, אוקיי? יש בעיה עם זה שמי שמגיע לבית המשפט וצריך להגן על שמו הטוב. ולכן מה את רוצה שיקרה? שהוא יתפטר? צריך להיות, אני רוצה שהוא יתפטר. אז אני חושב שזה, זה בדיוק האנטי-דמוקרטיה. אני הצבעתי נתניהו. 3 פעמים השנה הצבעתי נתניהו, כי אני רוצה את נתניהו. כי אני יודע שהחוק, אני למדתי משפטים, אני יודע שהחוק מאפשר לו, מאפשר לו להיות ראש ממשלה. והדרישה שלכם לעשות פעולה אנטי-דמוקרטית, אני שואלת אותך, האם אתה חושב שאין ניגוד אינטרסים ואין בעייתיות בזה שראש ממשלה שלכל הדעות זה תפקיד שהוא משרה מלאה פלוס פלוס פלוס, תסכים איתי. אוקיי? זה נראה לך הגיוני שהבן אדם יצטרך להגיע לבית משפט פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, אז אולי נבטל, נקפיא את המשפט שלו, והוא יחיין, אני עונה, הנה, אולי יש לי תשובה. אם זה מפריע לך, נקפיא. לא, זה הליך שצריך להתקיים. לך לא מפריע, תקדמי הקפאה. זה הליך שצריך להתקיים. אני תומך בראש הממשלה, ואני אמרתי זה בהתחלה, ואני אגיד זה שוב. אני מגיע מעולם שאין בו דמוקרטיה, אוקיי? אין בו דמוקרטיה, אבל אני בליכוד כי אני מאמין בדמוקרטיה. אני ראש המטה החרדי בליכוד, ואני יושב ראש סיעת הליכוד בבני ברק, כי אני מאמין בדמוקרטיה, אני מאמין בהליכים דמוקרטיים. והמפגנים של השמאל הזה הם כל כך רחוקים מהדמוקרטיה, הם כאילו בעד שלטון החוק, הם נגד שלטון החוק, חופש ביטוי, יש שם חופש ביטוי, יש שם מגוון דעות, יש שם הציבור מכל הקשת הפוליטית. החוק מאפשר לראש הממשלה נתניהו להמשיך לכהן, החוק. החוק מאפשר? אז על מה אתם מלינים? על מה? על מה אתם מלינים? החוק מאפשר לו, אנחנו מלינים על מצב, אנחנו לא עורכי דין, אנחנו הציבור. אנחנו לא באים לדבר פה על החוק, אנחנו מדברים על, אנחנו באים להביע את עמדתנו כציבור. אנחנו באים גם לדבר על מוסר. אז אני חושב שמוסרית זה לא לפגוע ברצון העם. אין לנו זכות מוסרית. אם החוק מאפשר לראש הממשלה להיות ראש ממשלה, והציבור מאפשר לו להיות ראש ממשלה, אני חושב שצריך לאפשר לו להיות ראש ממשלה. מיעוט מהציבור הצביע בעדו. זאת תהיה פגיעה בדמוקרטיה. אז כנראה שאין מנוס מללכת לבחירות, עד כמה שזה תהליך בעייתי. אז את רוצה בחירות עכשיו? אני לא רוצה, אני חושבת שזה הליך בעייתי, אני חושבת שזה הליך בלתי נמנע, וזה יקרה, כי הרי הוא לא, הוא לעולם לא יעמוד בהבטחה שלו לרוטציה. זה בדיוק, מה שראינו פה זה למעשה המופע שאנחנו רואים בבלפור, חוסר בהירות, כשהכותרת שלו היא לא
הקורונה, ולא שום דבר אחר. הציבור הוא לא עורכי דין, הציבור... ביבי, רק לא ביבי, זה מה שהם רוצים. והם לא רוצים אגב את ביבי בגללי, בגללי ובגלל הצופים. לא בגלל ראש הממשלה, הוא מייצג אותי, הוא מייצג את הערכים שלי, והוא מקדם את הדברים שאני מאמין בהם. לי אין בעיה איתך, יש לי בעיה איתו, אין שום בעיה איתך, להפך. זה הסיפור. אין לי שום בעיה איתך, אין לי שום בעיה עם אף אחד מהציבור. אלא אם כן מישהו בא ותוקף אותי באופן אישי, אין לי בעיה עם אף אחד. כאשר אני מותקפת ביציאה מהפגנות, יש לי בעיה עם זה. כאשר אני יוצאת מהפגנה וצועקים לשמאלנים בוגדים, תלכו בדרכו של רבין. כרגע קראת בוגד לגנץ, ואת אומרת שמאלנים בוגדים. אני אומרת זה חלק מהעניין של השמאל. יש הבדל, הוא משתמש במונחים הכי גרועים, אבל כשקוראים לו, הסתה. בסדר, אני חידדתי את הדברים שלי לגבי גנץ. הוא מעל באמון הבוחרים, זה הניסוח היותר. הוא גם מעל, זה לא צייצתם. הוא לא הלך איתה, אבל הוא לא הלך. אני, ביציאה מבני ברק, הוא שקל לעשות את זה, בפועל הוא לא עשה את זה. הוא עשה את זה, הוא הודיע שהוא עושה את זה. בעיניי באופן אישי כמצביעה, הוא לא היה צריך להבטיח את זה. אז ידעי לך כשזה פוגע בערכים שלנו. יש מבטחות שהן מבטחות יסוד. אני רוצה להפוך את זה מעט יותר סוער את הדיון, כי אני רואה שמתחיל להתחמם כאן. אני אשאל אותך שאלה. במידה והיו מתקיימות כרגע בחירות, ובנימין נתניהו היה לוקח שוב וזוכה בבחירות, מה הייתה תגובתך? הייתי מאוד מצטערת וחוזרת להפגין בבלפור. והייתי חוזרת, כן, הייתי חוזרת להפגיד, כמה שעדיין נתונה לי הזכות לעשות זאת. כל עוד נתונה לי הזכות לעשות זאת, ותודה לאלוהים, במדינה דמוקרטית מותר לנו להצביע. אבל דמוקרטיה זה דמוס קרטוס, שלטון העם, ואם העם בוחר משהו מסוים, אבל לעם גם יש זכויות. יש זכויות שהן זכויות יסוד. יש את חופש הביטוי, מה שמאפשר לנו לעמוד פה לדבר. גם זכות התפילה מוגבלת, אך אינה נמנעת. וכאמור, כמו שאני אמרתי, לדעתי גם לא צריך במרחב הפתוח להגביל אותה. אבל כאמור, לא אני קובעת את הכללים, כן? אבל לבוא ולהגיד אסור להפגין בתוך משטר דמוקרטי, זו בעיה. אני לא חושב שהוא אמר שאסור להפגין. בסדר. הפוך, הדגשתי כמה פעמים שמותר להפגין. מותר להפגין. אני חושב שהמטרות של ההפגנה לא דמוקרטיות. הדרך אליו לא דמוקרטית. האמירות בו לא דמוקרטיות. אני רוצה לתת הזדמנות לכל אחד מכם בעצם להביע את המסר סיכום לצופים בבית. נתחיל איתך, יערה, 30 שניות. זו המצלמה שלך, בבקשה. אוקיי. אנחנו מדינה של 9 מיליון אזרחים, עם 20 מיליון דעות לפחות. אני חושבת שלכל אזרח ואזרחית יש את הזכות לעמוד ולהביע את דעתו בתוך מסגרת של הפגנה או כל מסגרת אחרת, ועל כן אמירה, כל אמירה שהיא במסגרת חופש הביטוי היא לגיטימית, כמובן כשאנחנו מדברים על אמירות שהן עומדות בגבולות מסוימים, אבל לבוא ולהגיד שהתבטאות, הבעת עמדה היא לא דמוקרטית, אי אפשר לעשות דבר. תודה רבה לך, יערה. אני מעביר את רשות הדיבור אליך. 30 שניות מסר סיכום שאתה רוצה להעביר לצופים בבית, יעקב. בבקשה. אני רוצה לומר לצופים, תראו, לא את ראשו של נתניהו הם רוצים, רוצים את הראש שלי ואת הראש שלכם. הרבה מאוד שנים לא היה פה ראש ממשלה שעמד על העקרונות של הימין, על העקרונות של המחנה השמרני בישראל כמו נתניהו, עמד בגאון מול לחצים אדירים, לא הצליחו להפיל אותו בשום דרך, כרגע מנסים להפיל אותו באמצעים משפטיים וכולם רואים את הפרשיות. אל תיתנו להם את התענוג הזה, אל תצטרפו, בטח לא למחאות, אפילו לא להדע לסיפור הזה, כי הם רוצים את ראשכם, את ראשכם הם רוצים. תודה רבה לך יעקב, אני רוצה להודות לשניכם, יעקב, יערה, מאוד נעמתם לי פה, אני חושב שהשיח הזה הוא שיח חשוב מאוד. אני רוצה להזכיר לכם הצופים הבית שיש לנו עימות אחרון להיום, תוכנית פוליטית יש לנו, אכן, מדוע צריך ללכת לבחירות? אנחנו מיד נשוב. תודה רבה שחזרתם אלינו מהפרסומות, ואנחנו בעימות האחרון להיום. מדוע צריך ללכת לבחירות? יש לנו כאן שתי דעות, ואנחנו הולכים לשמוע את שתיהן. אז נתחיל איתך, קודם כל מה שלומך? שלומי מצוין, תודה, מה איתך? אני מדהים, יעל תותך, אני עורכת דין די מוכרת, בואי ספרי מעט על פועלך. אני עורכת דין, אני מתמחה בעיקר בתחום של ליטיגציה אזרחית, מסחרית ומשפט מנהלי. בקשר למה שאנחנו הולכים לדבר עליו היום, אז אני מתמחה באמת בהמון עתירות לבגץ, בין היתר. אז הולך להיות לנו מאוד מעניין, אני מיד אשוב אלייך. שרי, מה נשמע? טוב, הכל מעולה, מה איתך רובי? איתי מצוין, את זכית כבר להיות בתוכנית איתנו, אנחנו זכינו שהגעת. בואי ספרי לצופים שטרם זכו להכיר אותך, מעט על עצמך. אז אני שרי, בת 32 מתל אביב, כרגע מתעסקת, עוזרת אישית למנכ"ל חברת תרופות, שתורמת את התרופות שלה בסוף לאפריקה. מבורך. מבורך, כן. עבודה מאוד מספקת, מאתגרת, חשובה. מבחינת הנושא שלנו, האימות שלנו, את מגובשת בדעתך? מגובשת מאוד. מצוין. אז אני מזכיר לכם, הצופים בבית, שיש לכל אחד מן הצדדים 90 שניות להציג את העמדה שלו כלפיכם, ואתם היחידים שדרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר, בוחרים מי מנצח. אז 90 שניות ראשונות שלך, בבקשה, זו המצלמה שלך.
אז אני אשמח לדבר מדוע בעצם חשוב ללכת לבחירות. בעיניי בעצם אנחנו רואים שהממשלה כושלת בכל התפקוד שלה, רואים את זה במיוחד עקב משבר הקורונה, אם זה ברשותו של נתניהו, שהוא פשוט לא מצליח לתפקד באורך כל הגורמים, אם זה כלכלית, אם זה בריאותית, אם זה חברתית. ואני חושבת שהכי נכון כרגע זה ללכת לבחירות, ובצורה הכי דמוקרטית שיש, אם הציבור באמת מרגיש שהוא מאוס והוא כוזב והוא כעוס, הדרך היחידה הדמוקרטית באמת זה ללכת ולהצביע בבחירות ולהחליף את נתניהו ומי שנמצא כרגע בשלטון. אוקיי, אז את אומרת בצורה הכי פשוטה, המטרה שאנחנו צריכים ללכת לבחירות לדעתך היא החלפת שלטון נתניהו. נכון. אוקיי, מעניין אותי מאוד מה חושבת יעל. יעל, 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. אז אני מאוד מסכימה עם שרי, אני חושבת שכדאי ורצוי מאוד ללכת לבחירות, כי אנחנו חייבים להחליף את השלטון הנוכחי ולאפשר לנתניהו להיות ראש ממשלה עם ממשלה חזקה ויציבה, ולא ממשלה שמורכבת בצורה של שעטנז, שכל מה שהיא עושה כרגע זה פשוט לבוא ולנסות לא לאפשר לראש הממשלה לתפקד כמו שצריך. ואם אנחנו מדברים גם על קורונה, אז לפחות בפתיח הזה אני רק אזכיר שזה לא משנה מה נתניהו יעשה, הציבור השמאלני לא יהיה מרוצה. כי כשהציבור השמאלני אמר שאין לו כסף לקנות לחם, אז נתניהו אמר בסדר, הנה כסף. ומה עכשיו הציבור השמאלני אומר לנו, בעיקר בתקשורת השמאלנית? למה נתניהו נותן לנו כסף? אנחנו עכשיו לא רוצים לצאת לעבוד. אז זה באמת לא משנה מה נתניהו יעשה, השמאל לא יהיה מרוצה. אבל נתניהו, מה לעשות, הוא עדיין הבחירה הכי טובה שיש לנו כרגע. כלומר, מבחינת הסיבה שאנחנו צריכים ללכת לבחירות, לדעתך, היא בעצם להחזיר את הכוח להחזיר לנתניהו? להחזיר את הכוח לנתניהו ולהחזיר את הכוח לציבור, כי כרגע הציבור רצה ורוצה שנתניהו יהיה ראש ממשלה. אוקיי, אז יש לי שאלה פשוטה, כרגע הוא ראש ממשלה, מסכלת נתניהו. את תפקידו. ואת חושבת שאם היה מנדט אחד נוסף או שני מנדטים יותר, היינו רואים את השינוי או שצריך לעשות שינוי במערכת המשפטית אני בעצם? אני חושבת שאנחנו צריכים שינוי הרבה יותר גדול, ואני חושבת שאנחנו צריכים לעשות בכלל שינוי הרבה יותר משמעותי, ואתה צודק, לא רק המערכת המשפטית, אלא בכלל כל המערכת הפקידותית, מה שנקרא שלטון הפקידים. ואנחנו באמת לצערנו, ואנחנו רואים את זה בימים האחרונים, עם כל מה שקורה בפרקליטות, ועם ניסנקורן בתור שר משפטים, ובני גנץ, שאתמול נתן גב לפרקליטות, שעדיין חוקרת את הנושא של המימד החמישי שבו הוא מעורב, שזה לכאורה נראה כמו איזשהו סוג של טובת הנאה שגנץ יכול לתת לפרקליטות כשהוא אומר את הדברים האלה. ואת חושבת שאם אנחנו נלך לבחירות, כשהכותרת של הקמפיין תהיה באמת רפורמה במערכת המשפט, את חושבת שהדבר יוכל באמת לעזור לשלטון להיות יותר יציב במדינת ישראל? בוודאי, כי כרגע מי ששולט זה לא ממשלת ישראל. מי ששולט זה פקידים שאף אחד לא בחר בהם, והם פשוט קובעים עבורנו איך לחיות. וזה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. זה לא שלטון העם, זה שלטון של מיעוט של פקידים. אז אני רוצה לקחת את הדברים האלה ולעבור אלייך, שרי. את שומעת כאן את חברתנו. זה לא השלטון של נתניהו לטענתה שהוא לא טוב. להפך, זה שאין יכולת משילות, זו הבעיה. מה את חושבת על זה? אז קודם כל אני מסכימה עם יעל על חלק מהדברים שהיא אמרה. אתם מסכימות הרבה. אני אמרתי לכם שזו תוכנית האימות. אוקיי, שנייה. אבל אני אחלוק עליה על כל מיני דברים שהיא אומרת. בעיניי, נתניהו, כל הדברים נמצאים אצלו, מרוכזים אצלו, אוקיי? כלומר, אם אפשר לראות שכרגע אין לנו מפכ"ל, אין פרקליט מדינה, אין תקציבים, אין ועדות, שנייה, אין ועדות, הממשלה, הכנסת לא התכנסה בכלל בנושא הקורונה. יש לך 3,000 חולים ביום, יש לך 20%, 21% אבטלה. אבל זה לא בגלל נתניהו. הוא ראש הממשלה שלנו. מי פרקליט המדינה כרגע? מנדלבליט. מנדלבליט מינה את עצמו. כן, אבל הוא... את מאשימה כרגע, האשמת את נתניהו בזה שאין לנו פרקליט מדינה. אני מאשימה את נתניהו במנהיגות שלו, שהיא כושלת. אמיר אוחנה, ניסה שהוא עכשיו שזה הופך להיות מעניין, אני ממש ארגיע לשנייה אחת ברשותך. אני מזכיר לכם שרק אתם קובעים, או דרך האפליקציה של ערוץ 20, או דרך אתה, אני אצא מספר דקות מהפריים, ואולי מישהי תצליח להשתכנע. עכשיו, בעניין של בחירות, אני מסכימה שיש פה בעייתיות מבחינת תקציבית, לא, מבחינת משאבית. לא, אבל תחזרי למה שאמרת בנוגע עניין, לפרקליט שנייה, מדינה. יש פה עניין של משילות. כי התחלת על פרקליט המדינה. שנייה, לא. אני מדברת על העניין שאין פה תפקידים בכירים, אין מנהיגות פה. למה אין פרקליט מדינה? יופי, את אמרת שיש לנו בעיה, אין לנו פרקליט מדינה. למה אין? אני אזכיר לך, אמיר אוחנה, שר משפטים, מינה שני אנשים לתפקיד של ממלא מקום פרקליט מדינה. מי סיכל את המינויים האלה?
מנדלבליט כיועץ משפטי לממשלה, אפילו שעל פי חוק אין לו סמכות לעשות את זה. לא, אין לי עניין, שנייה, אני לא רוצה להיכנס. מי כרגע ממלא מקום פרקליט מדינה? מנדלבליט, כשהוא גם יועץ משפטי לממשלה, מי מינה אותו? הוא עצמו מינה את עצמו. שנייה, אני לא אכנס. ואת אומרת, אני לא אכנס להיבט המשפטי. שנייה, אבל את אמרת שנתניהו הוא שם שאין לנו פרקליט מדינה. אני רוצה לדבר על הבחירות, למה בעיניי. את אמרת שנתניהו ריכוזי. אבל את נכנסת, אבל שנייה, נכנסת פה לנושא סופר סופר קטן, שאולי בעיניי הוא גדול. בעיניי, אני מסתכלת על העניין המאקרו. יש פה בעיה. אני אגיד לך מהמקום האישי שלי, אוקיי? אני הצבעתי המון שנים לנתניהו, לליכוד. אני בטחתי בו, הוא נתן לי ביטחון, אם זה מדיני, כלכלי, בחברתי, בכל ההיבטים האלה, אני הסכמתי איתו. הקורונה גרמה לי לחשוב מחדש, לא לי, לא רק לי, אלא הרבה חברים שלי, משפחה שהם הצביעו לו המון שנים. אנשים הבינו שהבן אדם מתעסק, אוקיי? נתניהו מתעסק יותר מדי במניעים אישיים, אוקיי? איך זה בא לידי ביטוי בטיפול בקורונה? יש לנו 4,000, 3,500 נכון להיום חולים. איך זה בא לידי ביטוי בטיפול בקורונה? יש לך 21 אחוזי הבטלה. אנחנו רואים את ההפגנות בבלפור. יש לנו 21 אחוזי הבטלה. אנחנו רואים את המסיבות הלא פוסקות של אנשים רק אתמול. בתור אחת שהולכת להפגנות, למה אני הולכת לשם כדי ליצור תודעה בציבור, כדי שאנשים יתעוררו ויגידו, אין בעיה, אני לא מוכן להמשיך לחיות בצורה הזאת. ללא מסכות, ללא שמירת מרחק. אנחנו רואים את הצילומים מההפגנות. אם את הולכת להפגנות, זה דבר שהוא לא תקין, ואני אסביר לך למה. אנשים עוטים מסכות. אנחנו רואים את הצילומים מההפגנות. את רואה את זה מהעין של המצלמה, בצורה מאוד מאוד מסוימת. המצלמה לא יכולה להסיר פתאום מסכה מפניו של אדם. אנחנו רואים צילומים מההפגנות, אנשים שם ללא מסכות, אנשים צמודים אחד לשני, לא שומרים מרחק. ואני גם אגיד לך יותר מזה. כאשר אנחנו רואים שבגלל פקידות, בגלל החלטה של בית משפט עליון. אבל רגע, לא את בגלל חושבת שנתניהו, ולא בגלל את ממשלה, חושבת, אבל שנייה, אני רוצה להשלים, אני רוצה להשלים את המשפט שלי. כאשר אנחנו רואים שמותר לאנשים לצאת בהמונם, מהמשבר הקורונה. מותר לאנשים לצאת בהמונם להפגנות, לא אחד עם השני, להפגנות. אבל לאנשים אחרים אסור ללכת לבית כנסת להתפלל. אני חושבת שנכון ללכת לנו כאן. לבחירות, בואו אני אספר לכם, צופים יקרים. לפני כמה דקות הגיע אלינו פקח של העירייה ואמר שאנחנו צריכים להתפנות מכאן. אבל מה אמרתי לו? אבל רגע, תכף אני אביא לך שלט שכתוב ביבי מושחת. אז מותר? שנייה, אז מותר. בואו להניכנס להפגנות. אז בואו זה נבין. זה נושא מי מאוד קבע מאוד שמותר להפגין ואסור להתפלל יאללה, בבית כנסת? יאללה, תדעת ש-67 לא החלטת ממשלה. החלטה של אותם פקידים מקצועיים ששולטים בנו. הוא טוען שנתניהו כושל בטיפול במשבר הקורונה. מה זה אומר? קודם כל, האחוזים שאת מציינת, לא מעניינים אותי, כי אני לא יודעת אם הם נכונים או לא. הם נכונים, ואני לא מאמינה לסקרים שנעשים בתקשורת. מה זה לא מאמינה? אני אגיד לך יותר מזה. הסקרים עצמם מראים. אנחנו ראינו את הסקרים לפני הבחירות. אין לו רוב בכלל, הוא הקים ממשלה עם רץ. ראינו את הסקרים לפני הבחירות. ראינו את תוצאת הבחירות אחרי הסקרים. ואין קשר בין תוצאת הבחירות לבין הסקרים. את יכולה לראות את זה בפועל. יש פה בלגן, יש פה כאוס, לא מעניינים אותי. זה ייצור אנרכיה. אבל זה את מסתמכת על דברים שהם לא רלוונטיים. כי אין סדר. נתניהו לא יוצר אנרכיה. ייצור אנרכיה. וכשאת הולכת להפגנה, אני אגיד לך יותר מזה, את עובדת בשירות האנרכיסטים, כי כולנו יודעים, וגם את יודעת היטב שההפגנות ממומנות. את יודעת היטב שההפגנות שאת הולכת אליהן ממומנות. ההפגנה שאת הולכת אליה ממומנת על ידי גורמים זרים, נכון או לא? נכון או לא? ההפגנה ממומנת, נכון או לא? אני לא עומדת עכשיו גם ממוגנת בצורה כזאת. ההפגנה לא ממומנת? בצורה כזאת. ממומנת, נכון או לא? את יודעת כמה משפחה וחברים ההפגנה שלך ממומנת, נכון או לא? והם לא באים איזשהו מקום מימון? ההפגנה ממומנת, כן או לא? לא כל ההפגנה. כן או לא? יש שם ארגוני שמונים, אבל זה לא משנה. אז כן? אז אני חושבת שזה מאוד משנה. זה לא משנה, לא, אני לא אכנס איתך לקטנות האלה, כי שהמטרה שלהם, והם אומרים את זה בצורה מפורשת. הממשלה לא מתפקדת, היא צריכה ללכת הביתה. אנחנו רוצים להחליף את נתניהו. יפה, שלוש מערכות בחירות. ואנחנו נמשיך להפגין עד שנתניהו יוחלף. הציבור לא מאמין יותר בממשלה הזאת. וזה לא נכון. למה? כי נתניהו מפלג, הוא יצור. גם אם תגיעו לבלפור, הוא גורם לנו לא להאמין במערכות המשפט, בתקשורת. כמה זה 20 אלף איש מאחוז האזרחים בישראל? וזה מה שקורה, הציבור לא מאמין. באחוזים מתוך האזרחים במדינת ישראל. לא, תעני לי לשאלה. ברור שזה מעט. את דיברת על ההפגנות. זה אחוז קטן. אתם זניחים. לא. תודה רבה. אז אתם אחוז זניח. זה מה שענית לי כרגע. את אמרת לי זניח. את ענית זניח. אני אומרת לך. אני שאלתי כמה אתם בהפגנה. אני אומרת לך, בוקר קראתי 65 אחוזים.
מהציבור... זה לא מעניין אותי מה קראת. מה זה לא מעניין? כרגע אמרת לי שעובדתית בשטח, אתם אחוז זניח. אבל זה גם העובדות, אנשים לא מרוצים. את אומרת לי, הציבור לא רוצה את נתניהו. הם לא מרוצים מהטיפול של נתניהו. והממשלה שלו והפקידים שלו, והם צריכים ללכת הביתה. נכון, הפקידים צריכים ללכת הביתה. מה זה הפקידים? ברשות נתניהו הוא המנהיג, נכון? הפקידים צריכים ללכת הביתה, אבל את יודעת מה? היו שלוש מערכות בחירות, הוא הצליח להקים ממשלה ככה. אבל את יודעת מה? אני אגלה לצופים שלנו עוד משהו. לפני שנכנסנו פה לאימות, את אמרת לי שאת מצביעה לבנט. נכון. ואני רוצה להגיד לך שבעיניי כלכלית ומדינית, אני ימנית. הזוי לחלוטין. מה הזוי בזה? אני אסביר לך למה. תדעת כמה אנשים כמוני חברים במשפחה? איזה ספר בנט כתב עכשיו? איזה ספר בנט כתב עכשיו? אבל רגע. איך ניצחתי את מגפת הקורונה? אני אמרתי עכשיו, אני מסכימה עם בנט על הכל? יש לי שאלה. אני מסכימה איתו כלכלית ומדינית. האם בנט כתב עכשיו ספר איך ניצחתי את מגפת הקורונה? שנייה, את יודעת שבנט... יש לי שאלה. נתניהו לא לקח את ההמלצות שלו. יש לי שאלה. שום המלצה הוא לא לקח. נכון, בנט כתב איך ניצחתי את מגפת הקורונה? די, נתניהו... רגע, הוא כתב או לא... למה את לא עונה על השאלה? הוא כתב איך ניצחתי את מגפת הקורונה? אני לא אתעסק בזה, כי זה לא מעניין אותי. למה זה לא מעניין? כי נתניהו... הוא כתב או לא כתב? האם הוא ניצח את הקורונה? רגע, מי ראש הממשלה שלנו? נפתלי בנט או בנימין נתניהו? בשמחה, בנימין נתניהו, אבל ראש ממשלה... למה להתעסק בבנט? זה לא מעניין. שלא מצליח לתפקד בגלל בנט. מבחינתי שאיימן עודה יהיה ראש ממשלה והחליף את נתניהו ויתפקד יותר טוב מנתניהו. שלא מתעסק במניעים אישיים. אבל אנחנו תגידי לראש הממשלה שלנו יש שלושה כתבי אישום. אנחנו גם שמענו את הקונספירציה שלכם. שמענו גם את תיאוריית, כל מה שאת עושה, את חוזרת על עצמך, ואת לא מביאה לי עובדות בשטח, אין לי עם מה לטעון נגדך, וזה חבל. ואני אגיד לך טענות עובדתיות. טענה עובדתית היא שנתניהו שם את מדינת ישראל במקום הכי טוב שלה מזה שנים אי פעם. אומרים לנו כל הזמן שאנחנו נמצאים בבידוד מדיני, ואנחנו לא. יש לנו עכשיו הסכם שלום עם איחוד האמירויות, ואתם קוראים לזה נורמליזציה, כשזה הסכם שלום. אגב, חשוב לציין שהאיש החזק בעולם, דונלד טראמפ, הגדיר את זה כ-peace agreement, וגם באל-ג'זירה האמיתית, לא אל-ג'זירה שמכונים חלק מערוצי התקשורת בישראל, הראו באל-ג'זירה סלאם, אצלנו קוראים לזה שלום, אבל... הוא בסך הכל נשיא ארצות הברית. משום המילה נורמליזציה. גם איחוד האמירויות קוראים לזה הסכם שלום. אז בואי נאמר... בסדר, ויש להם את האינטרסים שלהם. לא, לא, לא. בואי נאמר שאם שני צדדים... להפעיל את זה בתור הסכם שלום ולא נורמליזציה. אם שני צדדים להסכם... זה אינטרסים של המדינה. מכנים את ההסכם כהסכם שלום, כנראה שמדובר בהסכם שלום. כן, אבל הסכמי שלום אנחנו עושים אויבים. ובואי נאמר שאת אמנון אברמוביץ' ואת ההגדרות שלו... שיתופי פעולה כלכליים במשך השלום... חשוב לציין שאין לנו שיתופי פעולה למעלה מעשור. השיתופי פעולה, אני קורא הרבה ויודע הרבה. השיתופי פעולה שהתחילו עם בזכות... נכון, השיתוף פעולה האחרון זה חיסול של מבחוך. צודקת. חיסלנו שם את מבחוך. זה היה השיתוף פעולה האחרון. חשוב להדגיש שרק באמת בשנים האחרונות התחיל להיווצר קשר כלכלי שבנימין נתניהו יצר יחד איתם. זה משהו שלא היה... להסכם שלום. עכשיו, מסמנים לי רק... מסמנים לי שהזמן שלנו קצוב. אבל אתה אמר שאנחנו במצב גרוע מבחינה כלכלית ומדינית. מסמנים לי שהזמן שלנו קצוב, ואנחנו חייבים לעבור למסר סיכום של כל אחת מכן לצופים בבית. מי רוצה להתחיל? יעל. אוקיי, אז יעל, 30 שניות, מסר סיכום לצופים בבית, בבקשה. המסר סיכום שלי הוא שבאמת אנחנו נמצאים בממשלה שכרגע מסכלת את דרכי פעולתה שלה היא. למה? כי אנחנו נמצאים בממשלת שעטנז, כאשר יש לנו ראש ממשלה טוב שנבחר על ידי הציבור, על ידי רוב הציבור, כאשר הציבור יודע על כתבי האישום, ולכן עכשיו לבוא ולומר שביבי צריך לרדת מכס ראש הממשלה בגלל שיש נגדו כתבי אישום, זו טענה מגוחכת ואבסורדית. והסיבה שנתניהו לא מצליח לתפקד באופן המיטבי שלו, אני... זה בגלל שלטון הפקידים. אני שמח שעשית את זה מאוד בקצרה, כי הזמן היה קצוב. אני עובר אלייך, 30 שניות, מסר סיכום שלך, בבקשה. אני אשמח לסכם ולהגיד שוב את דבריי, שבעיניי הממשלה שלנו פשוט כשלה, ורואים את הכישלון הזה בגל השני של הקורונה, ברשותו של נתניהו. הוא מתעסק בעניינים אישיים, אם זה המשפטים שלו, אם זה כל מיני דברים שהם בעיניי, אם זה הסיפוח, אם זה הסכם הנורמליזציה, אם איחוד האמירויות, זה כרגע, אותי זה לא מעניין בתור אזרחית, שיש כרגע כמעט 4,000 חולים ביום, אחוזי אבטלה כל כך גבוהים, הבריאות והכלכלה שלנו קורסים, והוא צריך ללכת הביתה. הממשלה כשלה,
תודה רבה לך, שרי. אני רק רוצה לשים דברים על דיוקם. בממשלה הקודמת שהייתה ממשלת מעבר, ללא כחול לבן וללא גנץ וללא ניסנקורן, אנחנו היינו במקום הראשון בעולם מבחינת החיובי בקטע הטוב. היינו באופוריה מדהימה. אז זה הבנימין נתניהו, כרגע אין לנו ממשלת מעבר. אני רוצה להודות כמובן לשתיכן שהגעתם אלינו. תודה רבה. אני רוצה להודות לכם, הצופים בבית, שהייתם איתנו בעוד תוכנית של האימות. אנחנו ניפגש שוב, אני מאחל לכם יום מקסים. We'll be right back.